cheese. רגע. לדעת שהבן אדם שכל כך אהבת אותו והיה הכל בשבילך הוא איננו, זה משהו שהוא בלתי נתפס, ואני לא דמיינתי לעצמי אף פעם שאני אתאלמן בגיל כזה צעיר עם 2 ילדים. הילדים עכשיו גדלים לתוך מציאות, לתוך מסע ארוך, וכל זה בלעדיו. הייתי קוראת לחיבוקים שלו חיבוק דוב. זה מה שחסר לי, חיבוק פשוט. מבאס אותי. כל מה שקרה. כי זה לא מגיע לו. I think now, after he died, he's still with me, in my heart. All the experiences I feel, he sees this, and he's doing it with me. כל החיים קרסו בשנייה. התחילו חיים חדשים לגמרי, שצריך ללמוד לחיות אותם. I miss someone to talk with, to get his advice, to think together that can back you up every time you need. אני חושבת עליו כל הזמן, שהוא כל הזמן איתי ושהוא שומר עליי. הכי מתגעגעת באמת לתחושת ביטחון ושלווה שאוריאל השרה. הוא היה מאוד מאוד רגוע ושלב עם האמונה שהכל יהיה בסדר. הוא תמיד זרם על הכל. IDF Widows and Orphans organization is the sole organization recognized by the State of Israel to represent and offer support to the widows and the children of the IDF fallen soldiers, also the security forces such as Mossad, Shin Bet, and police. לא קל לגדול בתור יתום צה"ל. בסוף זה מקום שמחזיק אותי. אני לא יודעת מה הייתי עושה בלי עוצמה. כל אחד כאילו עוזר לשני לצאת מהטראומה שהוא חווה. לצידך in Hebrew it's by your side, and this is exactly what it is. Everything you need to get the high quality of care. I got 3 midwives. I wasn't alone. To know that the organization is with me give me relief. אתם צמחתם מתוך הקושי, למדתם לגדול מתוך הכאב,
ואתם לכן לא רק מתבגרים, אתם גם מתגברים. וכל אחת ואחד מכם גיבור וגיבורה בזכות עצמם. ואני ממש ממש גאה בכם. ארגון אלמנות ויתומי צה"ל נותן לי את התחושה שאני לא לבד. שיש מישהו פה שדואג, שמחבק, שמפנק, שמתעניין, שבא ואומר לך, אנחנו איתך בזה. זו תחושה שנותנת הרבה מאוד כוח. It's some kind of family, of community. וזה מעודד לדעת שיש את המעטפת הזאת, ואם יקרה משהו, אם נצטרך משהו, יש לנו למי לפנות. אני מרגישה כמו משפחה איתם. אני מרגישה הכי חופשי לשתף, להציף, לדבר. זה מחנה משותף, ששם אתה יכול לפרוק. ואני מאוד שמחה שהכרתי את ארגון אלמנות ויתומי צה"ל. כל התמיכה והעזרה, זה לא מובן מאליו. באמת כל פעם שאנחנו מגיעות לאירועים של ארגון אלמנות ויתומי צה"ל, קודם כל באמת יש בזה שנייה לנשום אוויר. באמצע הטירוף של החיים והכאב היומיומי. האירועים האלה זה באמת הפלטפורמה שמאפשרת לנו לפגוש אחת את השנייה, שאני חושבת שזה הדבר שהוא בעיקר מעל הכל. כאילו פה אנחנו באמת יכולות להיפגש, יכולות לדבר, יכולות לחוות את הדבר הזה ביחד. אני חושבת שהחיבור הזה של השכול הוא מאוד מאוד חשוב. יש משהו נורא קל בחברות הזאת, שפשוט מאפשר ונותן את המקום בנחת, ברוגע, בתוך כל הצער הזה. מבחינתי זה עוגן מאוד מאוד חזק. זה מלאכים שעובדים ימים כלילות בשביל ליצור מעטפת לי, לילדים שלי, וכמובן לכל המשפחות שלצערי נפלו באסון הזה.